אנחנו חייבים לציין. על מה שדובר לאחרונה בעניין החוקיות של ההתנחלויות בשטחים הכבושים איננו רלוונטי. כי לא רק ההתנחלויות נוגדים את החוק הבינלאומי, אלא כל המדינה הציונית עומדת בניגוד מוחלט לכל החוקים הבינלאומיים. מכיוון שכך הדבר היחידי שיכול לעצור את הכיבוש בינתיים הוא אך ורק על ידי הרחבת החרם הכלכלי בעולם הגלובלי נגד מוצרי מדינת הציונים. דרישה צודקת זו נובע מכוח הציווי של אללה הכתוב בתורה צדק צדק תרדוף. בואו נצטדנו להיות הוגנים וישרים הן כלפי יהודים והן כלפי עמים אחרים. ואין לציונים מנהיגיהם שום שייכות לעם היהודי. ובמקום אין יהודים כלל. מה אתם חושבים שאתם שמאלנים מסריחים שקרנים? אתם עשיתם את הטבח, אתם! רבותיי, שמענו אתכם לתת כבוד לאנשים. סליחה, אנחנו המארחים כאן ואנחנו מחליטים מי ידבר, ברשותכם. בואו נתנהג כמו בני אדם. שלום ואחווה, רחמנות וצדק ויושר בין כל בני האנוש לעבוד את אללה יחד שכם אחד אינשאללה. כבוד השר ויועצו של הנשיא יישא את דבריו האחרונים, אז אנא מכם אולי תשבו. תודה.